אתם לפני ניתוח בהרדמה, אחת השאלות הנפוצות היא מה מותר ומה אסור לי לעשות בימים שלפני. אז בסרטון הזה נעשה לכם סדר. אוכל, שתייה, אלכוהול, עישון, תרופות, מה מותר ומה עלול לגרום לביטול של הניתוח ברגע האחרון. וחלק מהתשובות אולי יפתיעו אתכם. אני דוקטור אלישבע, אני רופאה מרדימה, וכאן תקבלו מידע רפואי ברור וישיר, בלי הפחדות ובלי דרמות, כדי שתוכלו לקבל החלטות מושכלות לגבי הבריאות שלכם. יאללה, בוא נתחיל. דבר ראשון, מה בדיוק מותר לאכול ולשתות לפני הרדמה? אז בטח אתם כבר יודעים מהסרטון הקודם שלי ששעות הצום הדרושות הן 6 שעות לאוכל ושעתיים לנוזלים צלולים. אבל מה נחשב נוזל צלול? אז אתם תופתעו לשמוע שזה כולל הרבה דברים שאולי חשבתם שאסור. מים בטעמים, תה עם סוכר, מיץ שהוא צלול לגמרי, בלי חתיכות פרי ובלי חלב, מים מוגזים ואפילו קפה שהוא קפה אמריקנו. לא בוץ שחור. שנייה רגע, מרגיזים אותי פה. מה זאת אומרת אין בוץ? ובלי חלב. אנחנו לא עושים פה נס. מבחינת אוכל, המאכלים שמותרים עד 6 שעות לפני הם מאכלים קלים, לא שומנים מדי ולא בטיגון עמוק. אם אתם אוכלים ארוחה שהיא שמונית במיוחד, ההמלצה היא לצום 8 שעות לפני ההרדמה הכללית. ועוד נקודה חשובה, אין שום סיבה להגדיל את הצום מעבר לדרוש, במיוחד לגבי שתייה. מומלץ להמשיך לשתות עד שעתיים לפני, כדי למנוע התייבשות, וגם זה מוכח כמזרז החלמה והתאוששות בניתוחים מסוימים. לגבי מסטיק, מותר עד ההרדמה, כל עוד אתם לא בולים אותו. למה שתבלעו מסטיק? קיבלתי על זה הרבה שאלות, אז אני אסביר עכשיו למה הצום לפני הרדמה כל כך חשוב. והסיבה היא שכשאנחנו ערים, יש לנו מנגנונים מיוחדים שמונעים מאוכל שנמצא בתוך הקיבה להיכנס לתוך הריאות. תחת הרדמה, המנגנונים האלה נחלשים משמעותית, ולכן אם יש אוכל בקיבה, הוא עלול להישאף לריאות ולגרום לפגיעה נשימתית שיכולה להיות קשה. וזאת הסיבה שאנחנו כל כך מתעקשים על הצום. דבר שני, מה לגבי עישון ואלכוהול לפני הרדמה? עישון מעלה סיכוי לסיבוכים נשימתיים סביב ההרדמה, ולכן המצב האידיאלי הוא לא לעשן, או להפסיק לעשן לפחות 3 שבועות לפני ההרדמה והניתוח. אבל הבשורות הטובות הן שאפילו הפסקת עישון ליום-יומיים לפני ההרדמה כן נותנת יתרון מסוים, כי זה משפר את נשיאת החמצן בגוף. וביום של הניתוח עצמו, כמובן שלא מעשנים בכלל. לגבי האלכוהול, ההמלצה היא לא לשתות ב-24 שעות שלפני ההרדמה. ואם אתם שתיינים כבדים ברמה של שתייה יומיומית, מאוד מאוד חשוב לעדכן את הרופא המרדים שלכם, כי זה יכול להשפיע על האפקט של החומרים המרדימים שלנו. דבר שלישי, האם אתם יכולים להמשיך את התרופות הקבועות שלכם עד ההרדמה? כמעט כל התרופות שלכם אתם יכולים וצריכים להמשיך עד ההרדמה, אז לא להפסיק שום תרופה על דעת עצמכם. אבל יש 2 קבוצות של תרופות שכן כדאי לבדוק לגביהן. הקבוצה הראשונה היא תרופות מדללות דם, כמו למשל קומדין, והקבוצה השנייה היא תרופות לסכרת, כמו למשל גלוקומין. אז אם אתם לוקחים תרופות כאלה, מאוד מאוד חשוב להתייעץ לפני, יש סיכוי טוב שתצטרכו להפסיק אותם לפני ההרדמה. דבר רביעי, מה קורה אם אתם חולים בימים שלפני ההרדמה? אם זה צינון קל, הכל בסדר. אבל אם אתם ממש מרגישים חולים, עם חום, שיעול משמעותי, דברים כאלה, כדאי שתעדכנו את הצוות, כי יש סיכוי טוב שנצטרך כן לדחות את הניתוח. אנחנו רוצים שתגיעו להרדמה במצב הרפואי הכי טוב שאפשר. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם. אם כן, תירשמו לערוץ שלי. אתם מוזמנים לכתוב לי פה עוד שאלות שיש לכם לגבי מה מותר ומה אסור לעשות לפני ניתוח. ממליצה לראות גם את הסרטון שלי שמסביר על כל תהליך ההרדמה, ונתראה בסרטון הבא.